טוב לכולם, אז ברוכים הבאים, אנחנו ננסה לנצל את הזמן שיש לנו ביחד איתי, קצת לצאת מהבית לפחות בדמיון. אני רוצה לקחת אתכם למקום שאני לא יודע מי מאיתנו ייסע לשם בזמן הקרוב, אבל הוא מקום מדהים, וזה סין. אני נסעתי לסין בטיול הגדול אחרי צבא, הייתי צלם תרבויות חובב, ובאמת סין היא יעד מדהים לצילום תרבויות ושבטים וכל הדברים האלה. הגענו למחוז גווייזו, גווייזו הוא המחוז הכי הכי שבטי בסין, זה מחוז עם המון המון קבוצות אתניות, ובאחד הימים שאני יושב בגסטאוס, אני בעצם פתאום רואה איזו התרחשות שקורית שם בחוץ, יוצא החוצה ובעצם רואה חתן וקלה הולכים להם עם תהלוכה של שושבינים ושושבינות, ונכנסים לחצר שליד. מבחינתי כצלם תרבויות זה לזכות בלוטו, עכשיו רק צריך למצוא דרך להיכנס. אני נכנס למקום ומוצא את עצמי במין פטיו חצר פנימית, סוג של אולם אירועים קטן פתוח, מפנים אותי לבעל האולם, אני אומר שאני צלם חובב, ואם אפשר לצלם, הוא אומר לי כמובן, ובאמת, מה שנקרא, לזכות בלוטו. ואתם יודעים איך המצלמה מאפשרת לנו להיות רואים ובלתי נראים. כילד פיישן, המצלמה הייתה פתרון המושלם בשבילי. בעזרת הדשת הזום, אתה יכול להתקרב אל הנושא שלך, להיות ממש איתו, אבל הוא לא יודע שאתה איתך. וכך עשיתי, כמו שהייתי עושה במשך שנים, מאז התחלתי לצלם, צילמתי את האורחים, צילמתי את הריקודים. בשלב מסוים התחיל משהו שלא נתקלתי בו עוד קודם, אני מקווה שגם לא יגיע לארץ הטרנד הזה, התחיל קריוקי. אני מניח שכולכם יודעים מה זה, התחיל קריוקי, והחבר'ה שרו, ופתאום, ואני מצלם ונורא נחמד, ופתאום בא לאולם אומר, ועכשיו נזמין את האורח המיוחד שהגיע לישראל לעלות ולשיר. עכשיו, בעיה מאוד מאוד גדולה, מאוד גדולה. אני בוודאי שלא אוהב ככה, שכל העיניים מופנות אליי, ובוודאי לא לשיר במיקרופון, דבר שאני בכלל לא יודע, אבל אתם יודעים, בתרבות הסינית, והרבה תרבויות המזרח, יש עניין של להלבין פנים. אתה לא רוצה, עכשיו הזמינו אותך לחתונה, הכילו אותך, אפשרו לך לצלם, עכשיו תגיד לא. ואני עומד לי בתור לשיר, ואני מרגיש כמו איזה נידון למוות, וכל מה שאני חושב לי בראש זה מה לעזאזל אני הולך לשיר. והמחשבות רצו, ומרוב ההתרגשות לא הצלחתי לחשוב על שום שיר. לא הצלחתי לחשוב על שום שיר שאמרתי עצמי, אני יודע את המילים שלו יותר מחצי. והתור מתקדם ועומד להגיע אליי, ואמרתי עצמי, אוקיי, השיר היחידי שאני יודע, שאני יודע את המילים שלו, עם כל ההתרגשות ועם כל הדפיקות לב, כולל את הלחן, הוא התקווה. אז זה מה שעשיתי. עמדתי בחתונה ושרתי את התקווה, ובא לאולם מבין שהוא עשה איזו טעות אסטרטגית, אתם יודעים, הלחן של התקווה הוא לא לחן שמרים חתונות, אז פתאום הוא ככה התחיל להרים את הקהל, ונתן קצב עם כפיים, וזו הייתה חוויה הזויה. אבל חוויה שאני לא אשכח לכל החיים. כי בעצם זו הייתה אחת הפעמים הראשונות שבעצם אמרו לי, הכריחו אותי, תניח את המצלמה, תפסיק להיות צייד מרחוק ותיקח חלק בחוויה. וזה היה מדהים, זה באמת הייתה חוויה שאני לא אשכח. במהלך העשור האחרון, המצלמה באמת לקחה אותי למקומות מדהימים. הנה, ענבל ציינה את הסדרה שהייתה בפסטיבל הזה, את התמונה מתוך שם, באמת לקחה אותי למקומות מדהימים ולחוות חוויות, והמצלמה בעיקר עזרה לי לצאת מאזורי הנוחות שלי, להתגבר על כל מיני פחדים. המצלמה שהיא אצלי ביד, היא הופכת אותי לחזק יותר ואמיץ יותר, ולפעמים חברים שלי ששומעים דברים שעשיתי, לא מאמינים. ואני בזכות המצלמה שנתנה לי כוח, ואולי הדבר הכי מדהים שהרווחתי בזכות המצלמה, הוא מאות אנשים שפגשתי, מאות מפגשים, מאות סיפורים ששמעתי, עשרות שיעורים שהם לימדו אותי, וזה אולי הדבר הכי מדהים שהמצלמה לפחות נתנה לי בחיי. אז נעים מאוד, למי ש אינו מכיר אותי, השם שלי זה עודד וגנשטיין, ואני צלם. אני לא צלם עיתונות, ואני לא מצלם אירועים גדולים, או אירועים שישנו את העולם. אני דווקא מתמקד באירועים הקטנים, היומיומיים, ברגשות האוניברסליים. זה יכול להיות כמו כאן סיפור על געגוע והיזכרות, סיפור על המתנה. זה יכול להיות סיפור על להרגיש צעיר, או להרגיש זקנה. שזה אני הרבה מתמקד בעבודה שלי. אז על מה אנחנו הולכים לדבר היום? אנחנו הולכים לדבר היום על כמה שיותר לנו הזמן, כמובן, אנחנו נדבר על visual storytelling, על איך אפשר לספר סיפור בתמונה. אז אומנם אני אקח את זה לז'אנר שלי, של צילום פורטרטים והתרבויות, אבל למען האמת, הדברים שנדבר עליהם היום רלוונטיים כמעט לכל ז'אנר. זה החלק הראשון, והחלק השני, אנחנו נדבר קצת על השראה, על איך אפשר להיעזר בעבודות של אחרים כדי לקחת השראה גם לעבודות שלנו. שוב, כמה שיותר לנו הזמן, מבחינתי,
לא באתי היום לסיים את המצגת, אלא לעשות דיאלוג, לשוחח איתכם, להזמין אתכם לשאול שאלות, אז זה מה שאני יכול לעשות עכשיו, מזמין אתכם לשאול שאלות במהלך המפגש, אבל כדי שזה יהיה מסודר, מה שאני אזמין אתכם לעשות, אתם יכולים לרשום את השאלות בצ'אט, אוקיי? כמו שאני רואה שכבר הפעלתם, אני פשוט לא רואה אותו תוך כדי, ואחת לכמה זמן אני ככה אכנס ואקרא את השאלות, אז אתם מוזמן, ואני מקווה משה שאתה שומע אותי יותר טוב כרגע. קצת? בסדר. אנחנו נתחיל עם קצת שאלות נפוצות שתמיד שואלים אותי. השאלה הזאת היא שאלה שאני מאוד מאוד מבין אותה. היא שאלה שגם אני הייתי שואל אותה בתחילת דרכי, אבל אתם חייבים להבין שלשאול צלם באיזה ציוד הוא משתמש, זה דומה לאכול ארוחה טובה במסעדה, לדפוק על הדלת של המטבח ולשאול את השף באיזה סכין הוא חתך. זה לא משנה את טעם המנה. המצלמה היא מכשיר להקלטת אור. עכשיו, אני ממש לא מזלזל באותו מכשיר, יש מכשירים חשובה מאוד, האופטיקה והאיכות, אבל זה רק מכשיר להקלטת אור, ומי שמכוון את המכשיר הזה הוא אתם, ואם עכשיו אני אדבר בשפה סובכת או פחות מכובסת, אני לא סובל ציוד צילום, אני לא סובל טכנולוגיה, ובפרינציפ היא לא מעניינת אותי. ולכן הממשק שלי עם הציוד הוא מינימום. כל התמונות שתראו במצגת היום צולמו עם מצלמה אחת ואורך מוקד אחד. איזה אורך מוקד אני משתמש? אני משתמש ב-24-70 מילימטר. פחות חשוב האורך מוקד, יותר חשוב למה עדשה אחת. למה אני במשך עשור משתמש רק בעדשה אחת? כי זה פשוט נוח לי יותר. היא נמצאת על המצלמה כבר 10 שנים, אני לא מוריד אותה, אני מכיר אותה כמו העיניים שלי, כמו הגוף שלי, אני לא מתלבט אם להחליף עדשה כי אין לי, אני לא מפספס את הרגע המכריע כי החלפתי, אני לא שובר, אני לא מאבד. מה אני עושה כאשר אני צריך לצלם משהו מעבר לטווח העדשה? לא מצלם. כנה לגבי שימוש באור טבעי, אני לא משתמש ב... אז ככה זה לגבי ציוד. עריכה. לא למדתי מעולם עריכה, גם באופן עקרוני לא למדתי צילום, סטילס בצורה מוסדרת אף פעם, אני די גרוע בעריכה, הלוואי והייתי יודע לעשות את זה בצורה יותר טובה. שמתי לכם פה עריכה קלאסית שלי. מצד ימין הקובץ שלא ערוך, מצד שמאל הקובץ הערוך. אתם רואים את השינוי, יש פה שינוי בברייטנס, בקונטרסט, זה בדרך כלל מה שאני עושה, שוב אני אומר, הלוואי והייתי יודע לערוך, אני לא. אני עושה שינויים שהם שינויים די מינוריים, לא עושה מה שאני מגדיר אותו כעריכה גרפית. הנושא הזה, אתם תראו היום הרבה צילומי אנשים, והנושא הזה של איך ניגשים לאנשים, איך מתגברים על הפחד לצלם אנשים, איך הם ניגשים לבן אדם, מצלמים אותו, ועדיין מצליחים להביא את הרגע האותנטי. המון המידע נשאל, אבל לצערי, הפעם אנחנו לא נעסוק בהם, כי זה לא נושא המפגש שלנו, אני בטוח שניפגש עוד שוב ונוכל לעסוק בהם. אז אני רק אגיד ככה בשורה, אני אתמצת בשורה את מה שאני יכול לדבר עליו גם קורס שלם, והוא שכל האנשים שאני מצלם, זה ניסה תוך כדי מערכת יחסים איתם, תוך כדי קשר איתם, אני לא מצלם מרחוק, לא מצלם בשיטת הצייד, זבוב על הקיר, איך שתרצו לקרוא את זה, פשוט כי זה לא מעניין אותי. מה שמעניין אותי הוא מערכת היחסים עם המצולם. עכשיו, איך מצליחים גם ללחוץ לו את היד ולחייך, וגם לחזור עם תמונה שהיא אותנטית, אני פשוט אגיד שצריך לחכות לרגע שהוא שוכח שאתה שם. עכשיו, אמרתי את זה ממש על רגל אחת, זה ממש מתוצעת, אז זה פשוט ככה, אני לא רוצה שהשאלה הזאת תטריד אתכם. בדיוק לפני כמה ימים ראיין אותי איזה עיתון אוסטרלי, ושאל אותי לגבי הגיל שאני התחלתי לצלם, ומתי נכון להתחיל לצלם, והשאלה הזאת מאוד מאוד הטרידה אותי. צילום הוא שפה, שפה צילומית, וכמו כל שפה, מומלץ ללמוד אותה כמה שיותר מוקדם, אבל, כן, אני רואה שאני מקוטע, לצערי זה בגלל חיבור האינטרנט הדי מחורבן שלי, אם אני רואה יש לי סימן מתי שזה מקוטע, אז אני אעצור ואחזור על מה שאמרתי. ננסה להסתדר עם מה שיש. בקיצור, אף פעם לא מאוחר להתחיל, ונורא נורא חשוב לי להדגיש את זה, גם למי שלמד צילום, ולמי שלא למד צילום, ומי שמצלם כבר 20 שנה, ומי שהתחיל לפני חודש, הוא מצלם רק באייפון. אני חושב שהבגרות והידע חיים שלך הרבה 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 יותר חשוב מהידע הטכני שאתה מביא איתך, מההיכרות עם הפורמט הטכני. נכון, צילום הוא פורמט טכני, אבל הבגרות שאתה מביא איתך, הסיפורים שחווית שווים בעיניי הרבה הרבה יותר. ולכן אני אומר, לא משנה עם מה אתם מצלמים, לא משנה כמה זמן אתם מצלמים, אם אתם אוהבים את זה וזה מעורר בכם השראה, זה מה שחשוב. אז כמו שאמרתי קודם,
בגלל שאני גר קצת בחור, חיבור האינטרנט פה לא משהו, אז אם קורה שפתאום אני נעלם, אז תחכו לי, אני אחזור. זהו, אז אנחנו ככה מה שנקרא, ננסה להסתדר עם מה שיש, ואולי השאלה הכי חשובה. אז בזמן שיש לנו היום ביחד, אנחנו נהיה בהרבה מקומות רחוקים ויפים, כמה שיותר לנו הזמן, נהיה בהודו, סין, יפן, טאג'יקיסטן, קובה, לאוס, קמבודיה, אבל בוא נגיד את זה בצורה נקייה. כל אחד שייסע להודו יכול לצלם תמונה כזאת. היא לא מיוחדת בעיניי. כל מי שהיה כתף אל כתף איתי, ברגע הזה החוזר עם התמונה הזאת. אני חושב שהרבה יותר קשה לראות את היופי, את העניין, את האותנטיות, דווקא בסביבה קרובה יותר, במדינה שלנו, שהיא אגב היא מבחינה אבסולוטית, היא יעד מדהים לצילום תרבויות ואנשים, בעיר שלנו ואפילו במשפחה שלנו, וזה בייחוד רלוונטי לעכשיו. אז אמנם אני אספר לכם, אחלוק את הידע שלי דרך תמונות שצולמו במקומות אחרים, כי זה בעיקר מרחב העבודה שלי, שהוא חול, אבל כל דבר שנדבר עליו היום רלוונטי אפילו לצילום בבית, כמו נושא המרתון שיש בקרוב. זהו, אז אנחנו בעצם מתחילים, והפרק הראשון, כמו שאמרתי, אנחנו נדבר על מה זה בעצם סיפור בתמונה ואיך אפשר ליצור את זה בכלל. אז ראוי שנתחיל בהגדרה היבשה, מה זה בכלל סיפור? מה זה סיפור? ושאני שואל את התלמידים שלי את השאלה הזאת, שנשמעת מאוד פשוטה, הרי סיפור זה דבר שכולנו מכירים, סיפרו לנו, אמא סיפרה לנו סיפור לפני שהלכנו לישון מגיל 3, וזו שאלה שלא קל להשיב עליה. מה נכנס תחת הקטגוריה של סיפור? מה ההבדל בין סיפור לתיאור? אז אריסטו אמר שסיפור זה משהו עם התחלה, אמצע וסוף, שזה נכון, אבל עדיין, מה זה? מה הדבר הזה? מה הופך סיפור לסיפור? אז הנה ההגדרה. כמה יבשה ומשעממת. סיפור זה תיאור של התרחשות או אירועים. ומה אנחנו בעצם לומדים כאן? אנחנו לומדים כאן משהו מאוד מאוד חשוב. תמונת סטילס, האם היא יכולה להעביר סיפור בהקשר להגדרה שלמדנו קודם? והתשובה היא לא. כי אם סיפור הוא שרשרת של אירועים, צילום סטילס לא יודע להעביר את זה. צילום סטילס יודע להעביר רגע. יודע להעביר שבריר בזמן, איזה פרקשן של הטיים. איפה הסיפור מתרחש? הסיפור מתרחש בראש של הצופה. אתה רוצה לקוות בתור צלם שהוא יהיה שם איתך, ואתה מספיק תעניין אותו כדי שאתה תיתן לו את אמצע הסיפור, והוא ירצה להשלים את ההתחלה או את הסוף. וזה דבר נורא חשוב, כי בניגוד לאומנויות שיש בהן מימד של זמן, כמו מוזיקה או קולנוע או אפילו קומיקס, או אפילו סדרה צילומית, יש מימד של זמן. בתמונה בודדת אתה לא יכול להעביר התרחשות, אתה לא יכול להעביר אירועים, אתה נותן רק שבריר ומקווה שהצופה ילך איתך וירצה להמציא את הסיפור בראש של עצמו. ותמיד התלמידים שלי שואלים אותי, תגיד, אם הצופה סיפר באמת לעצמו סיפור והתעוררה בו תגובה רגשית, האם זה לא מספיק טוב? זאת אומרת, מה זה משנה מה אני התכוונתי? הצופה ראה סיפור, הצופה הרגיש, זה מספיק טוב, לא? אז ככה וככה. יש פה אבל. אני חושב שמצד אחד, מאוד מאוד חשוב להשאיר מקום לפרשנות לצופה, ואנחנו עוד שאני אדבר על זה בהקשר של התמונה הזאת. אבל מצד שני, אתם כצלמים צריכים להגדיר לצופה את המרחב הרגשי, שזה לא תהיה דמוקרטיה או אנרכיה. למה אני מתכוון? אם אתם, בוא ניקח אנלוגיה מעולם אחר, אם אתם במאים של סרטי אימה, זה מה שהחלטתם לעשות בחיים. ובסצנה הכי מפחידה בסרט, כל הקהל צחק. עוררתם בהם תגובה רגשית, אבל אם אתם במאים טובים, כנראה שלא. בתור צלמים, אנחנו רוצים לכוון את הצופה לאיזשהו סט של רגשות. אם מישהו רואה את התמונה הזאת ומרגיש איזושהי שמחה, כנראה שמשהו בעברת הסיפור שלי נכשל. אבל יחד עם זאת, וזה החלק החשוב, לא להכיל את הצופה בכפית, לא לעשות משהו דידקטי, לתת לו מקום לדמיון. כשהראיתי את התמונה הזאת לסטודנטים שלי לפני כמה שנים, אז סיפרתי שאת התמונה הזאת צילמתי בצפון סין, ויש פה ילדה שהולכת עם נעליים גדולות ממידותיה, היא לא ילדה עשירה במיוחד, היא די ענייה, אם זה הנעליים שנתנו לה, והיא מחכה למישהו שצועד לקראתה על השביל. אחרי שסיימתי את המשפט הזה, הרימה יד אחת התלמידות, קראו לה אנה, ואמרה לי, עודד, אתה טועה. אמרתי לה, מה טועה? היא אומרת לי, קודם כל, זה שהיא נעליים גדולות ממידותיה, לא אומר שהיא ענייה. יכול להיות שהיא משחקת בנעליים של אמא, גם שאני הייתי ילדה, שיחקתי כך בנעליים של אמא, אז קודם כל, אל תגיד שהיא ענייה, כי היא לא ענייה. דבר שני, היא לא מסתכלת על מישהו שבא על השביל, אלא היא מסתכלת על מישהו שעוזב אותה.
תסתכל בצד למעלה, בצד שמאל למעלה, יש אורות אוטו, החלק האחורי של הרכב. מישהו עוזב אותה. אז אמרתי לה, אנה, תראי דבר מדהים שקרה פה עכשיו. אני צילמתי את התמונה, אני יודע מה יש שם, אני מכיר את הילדה, סיפרתי לך, את התעלמת וסיפרת סיפור אחר, שזה מושלם. כי הסיפור שאנה סיפרה, שילדה לא ענייה, אבל אמא עוזבת, הוא סיפור הרבה יותר טוב ממה שקרה במציאות. הרבה יותר טוב. וזה בדיוק הקו הדק הזה. שלתת לצופה את המרחב הרגשי, כן, לא לעשות לו איזה אבסטרקט, איזה חידה, שהוא, אתם מכירים את היצירות האלה, שאתה עומד מולם ואומר, אני כנראה טיפש, כי אני לא מבין מה קורה פה, אז זה אני לא אוהב, אבל גם לא להכתיב לו את הרגש ככה לתוך הפנים. תהיה עצוב, תהיה שמח, כי אז זה נהיה כבר דידקטי, וזה קו מאוד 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 דק. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה שאנחנו עובדים היום בעידן שהוא עידן, שמצד אחד הוא עידן מדהים לצלמים, מדהים, הציוד זול, קל לצלם, נושא הפילים נעלם, מבחינה כלכלית זה מדהים, אבל אתם בטח יודעים את זה, נושא האומס. אנחנו מדי יום נחשפים לעשרות אלפי דימויים, אנחנו כבר מרגישים עייפים וכהים, כהים וקוף מהם. תמונה שהצליחה לפני 20 שנה, לאו דווקא תצליח היום, כי הקהל היום השתנה. עכשיו, אם אתם שמים את תמונתכם במוזיאון תל אביב על מטר 20, אז כל מי שיעבור מולה ימציא סיפור. הוא יגיד לעצמו, טוב, אם שמו את זה פה במוזיאון, כנראה שיש סיפור, אתם מכירים את היצירות האלה. הבעיה שאת התמונות שלנו, רוב האנשים רואים בדבר הזה, הם יושבים בשירותים ומדפדפים ככה, טיק, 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 טיק. וזה הבעיה. שאם אתם רוצים שהצופה ידמיין את הסיפור, אתם קודם כל צריכים לתפוס אותו ברמה הרגשית. לפני שהוא מתחיל לדמיין אם הילדה עשירה או ענייה או אמא באה או אמא הולכת, זה מחשבות עמוקות. קודם כל צריך לתפוס אותו ברמה הראשונית, ברמה הרגשית, להראות לו משהו מרענן, משהו חדש. השאלה היא איך לעזאזל עושים את זה. איך יוצרים יצירה מעניינת חדשה בעידן שנראה, לא רק נראה, זה גם האמת, שהכל בו כבר צולם. אז אני רוצה להציע את דעתי. אני רוצה להציע את דעתי בנושא. תכירו את בני הזוג נטלי ומורד אוזמן, אני מניח שרובכם מכירים אותם, אני אספר לכם שבשנת 2011 הם התחילו איזושהי סדרה צילומית שרואים את חלקה כאן, העיקרון הוא ברור, נטלי ומורד אוחזים ידיים, מצלמים, מצטלמים בכל מיני מקומות יפים בעולם, לסדרה הזאת הם קראו Follow Me. הסדרה הזאת, כמו שהצעירים אומרים, שברה את האינטרנט. מורד ונטלי נחשבים היום ל... משפיעי האינסטגרם הכי גדולים בקרב צלמים, יש להם 4.3 מיליון עוקבים באינסטגרם. עכשיו, אפשר להגיד אם אתם אוהבים או לא אוהבים, אבל זה לא משנה אם אתם אוהבים או לא, הדבר הזה הצליח בענק. וכמו כל דבר טוב, יצר לעצמו צונמי של חיקויים, כמעט בין לילה. תסתכלו, זה מתוך גוגל, עשיתי חיפוש בגוגל, Follow Me Photography, כל מה שיש לו בת זוג, אחז בידה, ויצאו לצלם תמונות Follow Me. יש חלק שעשו את זה בצורה קצת יותר הומוריסטית ויצירתית. יש עמוד באינסטגרם שאני מאוד מאוד אוהב, שנקרא אינסטה ריפיט, מה שעושה העורכת שלו, היא אוספת תמונות מכל מיני מקומות, את האמת הכואבת, והיא שרובנו אותו הדבר, שאנחנו עדר, וזה בסדר גמור. אם אתם תראו עכשיו תמונה שגם אתם צילמתם, זה בסדר, זה אומר שאתם בנורמה, אנחנו רואים פה צילום שצולם, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם באותו לוקיישן באיסלנד, לפי מה שאני רואה, או נגיד הדבר הזה, לצלם את הנוף דרך הטלפון, כולנו עשינו את זה. וזה בדיוק הבעיה, שגם אם אתה מצליח למצוא איזה זווית יצירתית, זווית אחרת, כמו שנטלי ומורד הצליחו, תוך השני שיעשה את זה, זה כבר לא רלוונטי. אז מה אפשר לעשות? להמציא את הגלגל כל יום? אי אפשר. להמציא את הטכניקה הצילומית החדשה? אי אפשר. הנה סדרה מתוך הסדרה המדהימה של מרטין פאר, צלם מגנום, שיצר את הסדרה Small World על עולם התיירות, סדרה עוקצנית על עולם התיירות, אז הנה כל החבר'ה שמנסים ליישר את הפיזה. אז מה באמת עושים? איך אפשר ליצור עבודה שהיא עבודה משמעותית בעידן שבו אנחנו חיים? אז אני רוצה לתת לכם את דעתי. את דעתי לדרך היחידה לדעתי, שבה תוכלו ליצור עבודה אחרת, מרעננת, מעניינת. ואם תבינו את הדבר הבא, הצופים לא צריכים שתראו להם את העולם. הם מכירים אותו. נגמר העידן הזה. אם היינו עושים את המפגש הזה בשנת 1919, הייתי אומר לכם, חברים, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לקחת מצלמה, לנסוע לטיבט, פאפה נוגיני או יפן, ולצלם. אנשים ימחאו לכם כפיים. היום העידן הזה נגמר. גם אם לא הייתם בקובה, אני בטוח שאתם יודעים לדמיין את קובה. כי ראיתם,
עשרות אלפי צילומים משם, ולכן צריך לשנות דיסקט. הצופים לא צריכים אתכם שתראו להם את העולם. הם לא צריכים אתכם שתראו להם איך נראה את המציאות, יש להם בשביל זה גוגל סטריט וגוגל אימג'ס. יש רק דבר אחד שהצופים עוד לא ראו, וזה הפרשנות שלכם על העולם הזה. הסובייקטיביות שלכם, זה הדבר היחיד שעוד לא היה, וגם אף אחד לא יכול להעתיק מכם. מה שאני בעצם בא להגיד, שאם תצליחו להביא את עצמכם לתמונות שלכם, אז תצליחו ליצור עבודה מעניינת, ייחודית ואחרת. השאלה היא, איך עושים את זה? בואו נסתכל על הפורטרט הזה שצילמתי, ואתם יודעים שבטח יודעים שרושם ראשוני נקבע תוך כמה שניות, אז אני בטוח שכבר גיבשתם לעצמכם את הרושם הראשוני על האדם הזה, שוב, מי שלא מכיר אותו, מי שלא ראה אותו בהרצאות קודמות שלי. ובדרך כלל שאני שואל תלמידים שלי שיספרו לי עליו, הם בדרך כלל אומרים דברים די דומים, הם אומרים, יש לו חיוך קצת ממזרי, הוא נראה כמו בחור מאוד קריזמטי, אולי איזה חתול רחוב כזה שיש לו איזה חבורה סביבו, ככה, שאני שואל אם הוא דון ז'ואן, אז אומרים לי בהחלט, כן, זאת אומרת, הסיפור עליו הוא די זהה במשך עשרות שנים שאני מראה את התמונה הזאת. התמונה הזאת צילמתי בירושלים, אני רוצה לראות לכם עוד תמונה שצולמה עם אותו הבן אדם, אותה הדשה, אותה הסיטואציה, רק 2 מטר אחורנית, וזו התמונה הזו. אני שם את שתי התמונות האלה אחת ליד השנייה, לא כדי להגיד, לא לעבוד עליכם, ולא כדי שתרגישו רע עם מה שחשבתם, אלא להגיד משהו על צילום. מוכנים לזה? אני מאמין שאין כזה דבר צילום מתעד. אין כזה דבר. המצלמה היא לא באמת רק מכשיר להקלטת אור. מישהו מכוון אותה. מישהו חייב לכוון אותה. יש משפט מאוד יפה שאומר שצילום הוא חלון ומראה. חלון, כי הוא בעצם מראה לנו את המציאות האמיתית, האובייקטיבית. אנחנו מצלמים משהו ומתעדים אותו. אבל הוא לא רק חלון, הוא גם מראה. כי אנחנו יוצקים את עצמנו לתוך הצילום. הצילום שאתם רואים פה, שתי הצילומים הם אמת כמו ששניהם הם שקר. מה קורה בצד ימי? כשאני דיברתי עם האיש הזה שנקרא חוסם, הוא הצחיק אותי, הוא הקסים אותי, הוא היה קריזמטי, וגם אני ומקבץ נדבות ומסכן, ומה שאני החלטתי לעשות זה להדגיש את החלק הראשון. זה לא שקר. ככה אני התרשמתי ממנו, אבל לכם הבאתי רק את זה. זאת אומרת, מה שאני מראה פה, זה את הדרך שבה אני ראיתי אותו. ואני חושב שזה היה מיוחד. לקחת את העולם שכולנו מסתובבים בו, הרי כולנו יכולים לפגוש את הקפצן הזה, ולהביא אותו דרך הנקודת מבט שלכם, כמו שאתם ראיתם אותו. ואם תיקחו משהו אחד מהמפגש שלנו היום, אני מקווה שתיקחו את המשפט הזה. אם אתם תצליחו שכל תמונה שאתם מצלמים, ולא משנה הז'אנר, תהיה פורטרט עצמי, זה יהיה מדהים. אני אחזור על זה. לא משנה הז'אנר, אם כל תמונה שאתם מצלמים, תהיה שם טביעת האצבע שלכם, תהיה שם את האני מאמין שלכם, יהיה שם את האופי שלכם, התמונות שלכם יהיו טובות. ובוודאי שלא יהיה אפשר להעתיק אותם. ולכן, כשאני מצלם, אני שואל את עצמי שאלה אחת. מה אני רוצה להגיד על הסיטואציה? אני לא זבוב על הקיר. גם לזבוב על הקיר יש דעה. מה אני רוצה להגיד? או שאלה יותר פשוטה, אם אני אהיה יותר הוגן עם עצמי, השאלה שאני שואל את עצמי כבר במשך יותר מעשור היא, מה אני מרגיש? אני רואה סיטואציה מולי, מה אני מרגיש לגביו, וזה כל מה שאני עושה, זה מה שאני עושה עשור. אני רואה משהו, מרגיש לגביו משהו, ומוציא אותו דרך הצילום. האם הדבר הזה שהרגשתי קשור למציאות, לא קשור למציאות, זה לא משנה. כי מה שאני נותן לצופים שלי, נותן את המציאות דרך נקודת מבטי, וכשהם יראו את קובה, או את הודו, או את יפן, או את לאוס, או את ישראל, הם יראו אותה דרך נקודת המבט שלי, וזה מה שחשוב. ברעיון שקיימתי עם הצלם הגדול הזה, סטיב מקרי, הוא אמר לי את המשפט הבא, ואני חושב שהוא לגמרי מסכם את האני מאמין שלי. אז הוא אומר ככה, תמונה של בחור ברחובות פאפה נוגיני, עם עצם, הכוונה עצם תקועה באף, היא אולי תמונה שמעניין להסתכל עליה, ברמה האסתטית. אבל כדי להיות באמת תמונה טובה, היא צריכה להגיד משהו. על איך זה מרגיש להיות עם עצם באף. וזה העניין. לתעד זה לא מספיק. צריך גם להעביר איזושהי חוויה רגשית. אוקיי, אז הדבר הבא שנגיע אליו, אני עכשיו אתן זמן לשאלות, הדבר הבא שנגיע אליו, הם 3 שלבים שאני איתם מנתח את הסיטואציה הרגשית שנמצאת מולי. אז אנחנו ממש עוד שנייה נגיע לזה. זהו, אז עכשיו, אם אתם רוצים, אתם מוזמנים לשאול שאלות, אפשר בצ'אט או אפשר לפתוח מצלמה ו...
במיקרופון, אני מקווה שאני כבר לא יותר מדי מקוטע. זהו חברים, אז אתם רוצים לשאול בשלב זה שאלה, אתם מוזמנים, אני אתן לכם כמה שניות לעשות את זה, אני אקח שוק מים בינתיים. אוקיי, כולם בחיים? אני מקווה שכן, או, אנחנו הרבה אנשים, יפה. אוקיי, בסדר, טוב, לייק, תודה לך שירה. שירה בחיים. יאללה, אז אנחנו ממשיכים, אני יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט, ואני אתייחס בהמשך. יאללה, אז אנחנו ממשיכים. אז בעצם שלושה שלבים, אלה השלבים שאני משתמש בהם כאשר אני מצלם. שלב ראשון הוא שלב נורא חשוב, אולי הכי חשוב. בחירת הגיבור. שלום דניאל. שלב הראשון הוא בחירת הגיבור. הדבר הזה הוא דבר שמלמדים אותו בשיעור ראשון, בקורס יסודות, קוראים לזה נושא. אני מעדיף לקרוא לזה גיבור. כשאתם מצלמים, השאלה הראשונה שאתם צריכים לשאול את עצמכם היא, מה אני מצלם? מה אני מצלם? בכל תמונה צריך להיות איזשהו עוגן, איזשהו מרכיב מרכזי שהעיניים של הצופה ילכו אליו. עכשיו, זה לא רק עניין אסתטי, מה הנושא שאליו העיניים ילכו, אלא מה המרכיב הרגשי, כן? שוק זה לא נושא, כי לשוק אין מאפיינים רגשיים. זה צריך להיות משהו ספציפי שאיתו הצופה יוכל להזדהות. ולכן ההחלטה על הגיבור היא החלטה קריטית, ואתם לא יודעים כמה אנשים מדלגים על העניין הזה, שהם לא שואלים את עצמם, מה אני בעצם מצלם? לאן אני רוצה שהעיניים של הצופה ילכו? ותמיד שואלים אותי התלמידים, האם אפשר יותר מגיבור אחד? אז התשובה היא כן, לא בטוח שכדאי. כי כמו שאמרנו, הגיבור איתו ההזדהות הרגשית. מה שאני הולך להראות לכם כרגע זה סט של תמונות, שבהם כמה אנשים, אבל אני רוצה שתשימו לב איך כל פעם כיוונתי את העיניים שלכם והלב שלכם לאחת הדמויות. אז אנחנו רואים פה, כן, עם המבט, שוב, שניים, שימו לב לחיתוך, כן, החיתוך המאוד לא שגרתי הזה, לעובדה שרואים רק את העיניים של דמות אחת, שאני מכוון אתכם, יש פה שני גיבורים, נכון? אבל את ההזדהות הרגשית, אני רוצה שתחושו עם גיבור, או יותר נכון, עם גיבורה אחת. אוקיי? אז גם פה, שני גיבורים, אבל הסיפור הוא רק של אחת מהן. כנל, אוקיי? אם היו רואים את העיניים של אבא, זה היה מחליש את הגיבור שלנו. גם פה, אנחנו כבר רואים פה ארבעה, אבל במקרה הזה, בואו ננתח רגע את התמונה הזאת מבחינה אסתטית. אני מניח שברור לכם מי הגיבורה פה. אז בואו נראה איך העברתי את זה שהיא גיבורה, אז בואו נראה את האמצעים האסתטיים. אז קודם כל היא היחידה שרואים את שני העיניים, שתי העיניים שלה. הצופה נמשך לעיניים. היא הכי גדולה, היא הכי צבעונית, האור עליה בצורה הכי טובה, והיא נמצאת בדיוק בנקודת המפגש בין השלישים. אלה חוקי אסתטיקה שלומדים בקורס יסודות הכי בסיסי, אבל אנחנו נעזרים בהם כדי להכוון את עיני הצופה לאן שאנחנו רוצים. אז גם כאן, כבר יש לנו מספר גיבורים, אבל חשוב לבחור אחד, גם כאן, תמונה שצולמה בישראל, אוקיי? אירוע אדיר משתתפים, אבל רציתי שההזדהות הרגשית תהיה עם דמות אחת. שהעיניים ילכו אליה, ושהצופה ישאל את השאלה שאני הכי רוצה שהוא ישאל, מה עובר לה בראש? אוקיי? אז גם כאן אנחנו רואים עשרות אנשים שעומדים בתור לקבל ביצים בקובה אחרי שהם עמדו 3 שעות, ועכשיו הגברת הזאת צריכה להגיד להם, חבר'ה, נגמרו הביצים, ואיתה הזדהות הרגשית. אפילו שיש לנו חוויה שבה יש אלפי אנשים, צריך שיהיה לתמונה איזשהו גיבור. כאילו לה, בחורצ'י כזה, לא משעממת. עכשיו, יכול להיות שגם איתו היא משעממת, זה בסדר, אבל אני מאמין שהוא נותן את האקסטרים, נותן את החוויה שרציתי להעביר בתוך הפסטיבל הזה, ובלעדיו זה היה קצת יבש. ולכן שאתם מצלמים, שאלה ראשונה, זה לשאול, מה אני בכלל מצלם? השאלה השנייה והיא השאלה החשובה, כמו שאמרנו, תמונה לא יכולה להעביר סיפור, רצף של אירועים, היא יכולה להעביר רק שבריר מתוך הסיפור הזה. שבריר שאתם נותנים לצופה ומקווים שהוא ירצה להשלים את ההתחלה ואת הסוף. ולכן אתם צריכים להחליט איזה סלייס של הסיפור אני רוצה לתת. מה הזרקור הרגשי שאני רוצה להעביר? נכון, אנחנו רואים פה תמונה של ילד המסחלת, אבל לא רק. זו תמונה שעוסקת בבדידות, בחלום. אנחנו רואים פה תמונה של ילדה יפנית אוחזת ביד של אמא שלה, אבל לא רק. זו תמונה שעוסקת בהימאות, בקשר בין הורים לילדים. זאת אומרת,
כשאתם מצלמים, נסו, אני אתן לכם איזשהו תרגיל, נסו לתמצת את הסיטואציה שמולכם במשפט או במילה. אל תנסו להעביר מסרים מורכבים, דברים לוגיים, דברים שצריך זמן כדי לפתור אותם. צריך קודם כל לתפוס את הצופה מבחינה רגשית. ולכן, כשאני מצלם, אני מתמצת את הסיפור שמולי במשפט, וזה המשפט שרציתי. למשל, שראיתי את הסיטואציה כזאת, המשפט שאמרתי לעצמי זה, וואו, ילד קטן, המון עבודה. והמשפט הזה, הוא מה שהולך להכתיב את השלב השלישי. השלב השלישי, והוא בחירת הקומפוזיציה. בחירת הכלים כדי להכתיב את זה. זאת אומרת, ברגע שאתה מתמצת לעצמך את מה אתה רוצה להעביר מבחינה סיפורית ורגשית, הכלים להשתמש בהם, העדשה, אורך המוקד, המבט, כל הדברים האלה ברורים לך. כנל כאן. מה שרציתי להעביר, הסיטואציה הזאת היא סיטואציה סתמית לחלוטין, אנחנו רואים פה שני נער ונערה בטלפון, אבל מה שאני רציתי להעביר מבחינת הסיפור שאני הרגשתי, הוא together בטלון, אוקיי? הם יחד, אבל מאוד לבד. עכשיו, ברור לכם שאני לא חוקר לב וכליות של הנערה הזאת. מה שאני עשיתי זה להשליך את מה שאני הרגשתי על הסיטואציה עליה, להשליך את מה שאני חושב על טכנולוגיה. ואיך עשיתי את זה? השתמשתי במבט, בחיתוך, בתאורה, בעובדה שהיא במרכז הפריים, למרות שהיא מסתכלת ימינה, כדי לתמצת את הסיפור הזה שרציתי להעביר. המלצה שלי, נסו להתמקד בסיפורים אוניברסליים. כל כך הרבה מאיתנו מנסים להדגיש את השונה, את האקזוטי, את המיוחד. יש הרבה צלמים כאלה. אני מנסה ההפך. אני מנסה לנסוע למקומות הכי רחוקים, ולהביא דווקא את המוכר. מה זה סיפור אוניברסלי? סיפור שהצופה יודע איך הוא מרגיש. אז גם אם מעולם לא הייתם סקנה ב-93 בקובה, אתם יודעים איך מרגישה בדידות. וזה מה שחשוב. להדגיש את הדומה ולא את השונה. וכמובן זה אני מאמין שלי לחלוטין. התמונה הזאת למשל צולמה בשבט אולטרה מרוחק. כשאני נכנסתי אליו, אני תמיד הולך עם איזה כובע כזה. זה כובע קש. אוקיי, אני אחזור על המשפט האחרון. כן, כן, אני יודע, אני רואה לזה אינדיקציה. כשאני נכנסתי לכפר הזה, הייתי עם הכובע הקבוע שלי, כובע הקש שלי, וכל ילד שראה אותי התחיל לבכות. אמרתי, כנראה שהמראה שלי לא תופס בהודו, אני לא יודע. כל ילד שראה אותי התחיל לבכות. שאלתי את המדריך שהייתי, תגיד, למה הם בוכים שהם רואים אותי? הוא אמר לי, כי המערבי היחיד שנכנס לכפר הזה עם הכובע, זה הרופא שנותן חיסונים. פעם בשנה מגיע, נותן זריקה בטוסיק, אז הם חושבים. עד כדי כך הכפר הזה היה אותנטי ומיוחד. אבל אותי לא עניין להדגיש את האקזוטיקה, את התכשיטים, את הקעקועים. זה דבר שבהחלט היה שם, רואים את זה פה. מה שעניין אותי ברגע הזה זה להדגיש את החוויה האוניברסלית של אימהות. ואם אני מגדיל את זה יותר, כי אימא אף פעם לא הייתי, דאגה. מחשבה לעתיד, זה מה שניסיתי להעביר בתמונה הזאת. אז נכון, אני נוסע למקומות הכי רחוקים, אבל כדי להעביר משהו שהוא הכי מוכר לי וגם לצופים. וזה מה שאני ממליץ לכם לעשות. לנסות להעביר לצופה חוויה שהוא מכיר. שאלות עד כה. אז בואו נראה, יש לנו שאלות. אוקיי. מעולה. אז יאללה, אז אנחנו ממשיכים. אם יש לכם שאלות, מוזמנים לרשום בצ'אט. אתם בטח מכירים את המושג הזה הרגע המכריע, הרבה תלמידים שלי משתמשים בו, מצטטים תרגום של הספר של קרטיה ברסון, הרגע המכריע, ואני תמיד אומר שלתפוס את הרגע המכריע זה בלתי אפשרי, כי הוא תמיד נמצא אחריך, אוקיי? זאת אומרת, הרגע קורה, אתה מצלם, אתה תמיד שנייה באיחור. ולכן אני אומר, אם אתם רוצים לתפוס את הרגע המכריע, לא מספיק לתפוס אותו, אלא צריך לדמיין אותו. צריך לנבא אותו. צלם הנוף הגדול אנסל אדמס קרא לזה פרי-ויז'ואל. הוא אמר, דמיינו את התמונה בראש לפני שאתם יוצרים אותה במציאות. וזה אחד הדברים, אחת התכונות הכי חשובות לצלם אותו צלם. היכולת כמו צייר, לדמיין את הדבר שעוד לא קרה. אני אקח אתכם לטג'יקיסטן, גג העולם, באמת אזור מדהים שנחשב אחד האזורים הכי יפים והכי גבוהים בעולם, ואני ישן שם באיזשהו כפר, וכמה דקות לפני שעזבתי אותו, החלטתי ככה למזכרת, לקחת תמונה של הכפר והאגם, והלכתי לקצה הכפר וצילמתי את הבית הזה, אבל כמובן שהתמונה הזאת ריקה, מדוע? חסר בה הנושא,
חסר בה הגיבור. מה אמרתי לעצמי? אמרתי לעצמי, הלוואי שמישהו יצא שם מהדלת. טוב, איך אני גורם לזה לקרות? אני יכול לצעוק או לזרוק איזה אבן או... אבל אמרתי לעצמי, טוב, אני פשוט אחכה ואני מקווה שהמציאות תביא לי את הסיפור שאני רוצה. הטמפרטורות מתחת לאפס, אני נראה כמו מרשמלו לבוש במיליון שכבות. מחכה, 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 ואף אחד לא מגיע. אבל אני אומר לעצמי, טוב, נוותר. כי אחת התכונות החשובות של צלם זה לא רק לדמיין את המציאות, אלא גם לנהל את הזמן. להגיד, אוקיי, אני רוצה את הפריים הזה והזה והזה, אבל כמה זמן אני מוכן לחכות עד שהוא יקרה? אני לא רוצה לבזבז את כל היום עליו. סגרתי את המצלמה, שמתי את הכיסוי על העדשה, ומישהו יצא מהדלת. ראה אדם עומד מולו עם כובע מוזר, מעיל כמו דובון, וסימן להיכנס פנימה. נכנסתי פנימה, נתנו לי כוס תה חם, כמה ממתקים לאכול, ופתאום מצאתי את עצמי יושב בארוחה משפחתית של משפחה בטאג'יקיסטן. צילמתי מעט מאוד תמונות ברגע הזה, כי פשוט הייתי, קודם כל, אפשרתי, פיזית, היה כל כך נעים וחם בבית, והתרגשתי מהרגע הזה. אני בעצם נמצא עם אנשים שאני לא דובר את השפה שלהם, אין להם שום אינטרס להריח אותי, ומארחים אותי עם המעט שיש להם. וזה פשוט היה רגע שאני לא אשכח כל החיים. אבל פתאום הטלפון שלי צלצל, זה היה הנהג של הג'יפ, שאומר לי, מאיר אותי למציאות, ואומר לי, עודד, בוא, אנחנו ממשיכים. אז אמרתי, רגע, תגידו חבר'ה, אפשר רגע שניצא, תלוו אותי החוצה, תלוו אותי החוצה? ואז עשיתי את התמונה הזאת, התמונה שרציתי מלכתחילה. ולכן זה מאוד מאוד חשוב שאתם כל הזמן תשאלו אותה. אם אתם תעמדו לידי שאני מצלם, אתם תחשבו שהשתגעתי. למה? כי אני כל הזמן מדבר. אני מדבר בשקט, לעצמי, בלחש, אבל כל הזמן מדבר. אני אומר לעצמי, אוקיי, עכשיו תזוז שמאלה, עכשיו תזוז ימינה, אוקיי, אוקיי, יאללה, תפתח עיניים, נו, תזוזי, תזוזי מהרקע שם, תזוזי. אני כל הזמן מדבר למי למציאות. אני יודע שזה נשמע סופר קלישאתי, והסוד, ועוד שנייה כולנו נעבור למעגל חיבוקים, אבל זה עובד. כשאתם מבקשים משהו מהמציאות, זה בדרך כלל עובד. השאלה היא כמה זמן זה לוקח עד שזה קורה. השאלה היא כמה זמן זה לוקח עד שזה קורה. לפעמים צלמים יכולים לחכות שבועות בשביל הרגע המכריע, ולכן הנושא הזה של ניהול זמן הוא נושא נורא נורא חשוב. זהו, אבל לדעת לדמיין את המציאות. אז שלב ראשון, בחירת הגיבור, שלב שני, החלטה לזרקו הרגשי, והשלב השלישי הוא הכלים. אוקיי, החלטתי על הסיפור שאני רוצה להעביר, אך השלב הוא איך אני הולך להעביר את זה. ויש לכם כלים. המצלמה, הצילום נתן לכם אין ספור כלים. כל הכלים האלה הם כלים שאתם צריכים לבחור, לקבל בהם החלטות, ולכן אני טוען שאין כזה דבר צילום תיעודי, אין כזה דבר. בגלל שאתם חייבים לקחת החלטות על כל אחת מהבחירות האלה, אלו בחירות פוליטיות, אלו בחירות שלקחתם בהם החלטה, אפילו אם אתם שמים מצלמת ביטחון על הקיר, לא נוגעים בה, נותנים לה לצלם לבד, אתם בחרתם את הזווית שהיא מצלמת. ולכן אני אומר, אל תיתנו למציאות להחליט עבורכם, אלא תחליטו, כי כל שינוי של הפרמטרים האלה ישנה את הסיפור. הפרמטרים האלה כולם נכנסים תחת גג אחד, והגג הזה נקרא קומפוזיציה. לדעתי הדבר היחיד שחשוב בצילום. מה זה קומפוזיציה? בואו רגע נדבר על קומפוזיציה. קומפוזיציה היא לא רק איך אני מסדר את הפריים. קומפוזיציה מגיעה מהמילה קומפוננט. בעברית קוראים לזה מחבר. קומפוזיציה היא הדבק. הדבק שמחבר את אורך המוקד, הצבע, עומק השדה, האור והצל, מחבר אותם למקשה אחת. ובעיניי תמונה טובה היא תמונה שכל האלמנטים בה, כל הבחירות שלקחתם, עובדים יחד ומספרים את הסיפור. תמיד תלמידים שואלים אותי את השאלה הזאת, איך לצלם? איך לצלם אנשים, איך לצלם בלילה, איך לצלם ביום, איך לצלם בצורה טובה? ואני אומר שזה לא השאלה הנכונה. כי השאלה הנכונה היא מה אתה רוצה להעביר. once אתה יודע איזה רגש אתה רוצה להעביר, איך להעביר אותו מגיע נורא בקלות. אני בטוח ששמעתם את האקסיומה שילדים צריך לצלם מגובה העיניים. זה קשקוש בלבוש. כי הכל שאלה מה אתה רוצה להעביר. אם אתה רוצה להעביר הזדהות, צלם מגובה העיניים, אבל אם אתה רוצה להקטין או להגדיל את הילד, תבחר זווית אחרת. ולכן, במקום לשאול איך לצלם, תשאלו את עצמכם, מה אתם רוצים להעביר? ואם תשאלו את השאלה הזאת, גם אם לא למדתם צילום בכלל, ואתם לא יודעים מה זה קומפוזיציה שלישים, ולא יודעים מה זה מרחב דובר, האינטואיציה שלכם תפעל, הלב והעיניים יפעלו, ולכן השאלה הזאת היא שאלה מאוד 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 חשובה, זאת היא השאלה היחידה שחשובה. זהו, אז זה מה שאני עושה, אני מסתכל על הסיטואציה שמולי, שואל את עצמי, מה אני בעצם מצלם? מי הגיבור? מי אני רוצה להזדהות רגשית?
אני חושב על מה אני רוצה להעביר, איזה רגע שאני רוצה לטעת בתמונה, ואז חושב על הכלים הכי נכונים להעביר את זה. שאלות. שואלת יפה, האם בעבודה שלך אתה גם נותן למצולמים או רק לוקח והולך? מה הכוונה נותן למצולמים? יפה, אם תוכלי לחדד את השאלה שלך, מה, נותן מה? תחדדי את השאלה. אם את מתכוונת לכסף או משהו כזה, אז כסף אני לא נותן, אבל מה שאני כן נותן להם, אני נותן להם את התמונות שלהם בדרך כלל. אני אתן להם את התמונות שלהם, ואם יהיה זמן אנחנו נגיע לזה אחר כך, אבל זה דבר שאני... כן, מה המצולמים מקבלים? אוקיי, אז זו שאלה טובה. אז קודם כל, מה שהם מקבלים, הם מקבלים את ההקשבה. כי הצילום אצלי, הוא לוקח רק שבריר מהזמן שאני מבלה איתם. אני מצלם בדרך כלל אנשים מבוגרים. יודעת מה, אני אספר לך סיפור. סיפור שעוד לא סיפרתי, כי הוא קרה ממש לאחרונה. אני עובד עכשיו על איזשהו פרויקט, צילמתי לפני כמה חודשים. אדם מאוד מאוד מבוגר, שהאדם הזה נפטר, הלך לעולמו, והאדם הזה שהתקשר, שהיום שבילית אותו, היה איתו, היה לו משמעותי מאוד מאוד, והתמונה ששלחת לו הייתה משמעותית מאוד מאוד. וזה העניין. לקחת התמונה זה רק שבריר מהזמן. החלק החשוב הוא להיות ביחד, לדבר אם אפשר, ואם אפשר לדבר, אז לחייך, אני תמיד מביא איתי אלבום של תמונות משפחתיות ותמונות של הבית שלי ומראה, זה מערכת יחסים, זה דיאלוג. התמונה היא החלק האחרון, לפעמים היא אפילו לא קורית. וכמו שאמרתי, אם אפשר לתת למצולם את התמונה שלו ולשלוח לו, זה תמיד, תמיד נחמד וכדאו. אז אני מקווה שעניתי לך על השאלה על מה הם מקבלים. אוקיי, יאללה, אז בואו נעשה קצת איזה ניתוח של עבודות. עניתי לך על שאלה יפה? תודה, אוקיי. בואו נעשה איזשהו ניתוח קטן של עבודות, זה יסכם לנו את הפרק הזה, ואז נעבור לפרק הבא של ההשראה הצילומית. אז בואו נסתכל רגע על התמונה הזאת שראינו אותה קודם, בואו נראה את הכלים שהשתמשתי בהם. הסיפור מבחינתי היה פה, זוהי אונליה, והסיפור שהיה פה מבחינתי הוא... יש לנו בתמונה הזאת שני גיבורים. שני גיבורים, לא אחד. מבחינתי גיבורה אחת זה אונליה, אבל גיבור שני הוא הבית. שתי דמויות מראה. שניהם יפהפיים, אציליים, אבל מבוגרים, זקנים. פגעי הזמן יושבים עליהם. ולכן, זה הסיפור שרציתי להעביר. אונליה והבית אחד הם. בואו נראה באיזה כלים השתמשתי. אקסס. אקסס. אקסס נכנס לשאלה של איך בכלל נכנסתי לצלם את הדבר הזה. אז כמו שאמרתי לפני רגע בתשובה שלי ליפה, צילום אצלי הוא מערכת יחסים. אני תמיד אעדיף לחזור עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם לאותו היד, מאשר לטייל למקום חדש. למשל, את אונליה פגשתי על פני כמה שנים, 8 או 9 פעמים. זאת אומרת, שאני ציינתי את התמונה הזאת, היא כבר הכירה אותי, היא כבר ראתה אותי. זאת אומרת שאנשים מזהים אותי קודם כל כבן אדם ולא כצלם. המצלמה היא כלי נשק. המצלמה מאוד יודעת להפחיד. אפשר להשתמש בה כדי לעשות דברים מאוד מאוד רעים. אבל אפשר להשתמש במצלמה גם כגשר. וזה החלק החשוב. אז, ייצור הפריים. אז בעצם מה שחשוב לי פה זה לעשות את ההגבלה הזאת של שני הגיבורים, אונליה והבית, ולכן בחרתי בפורטרט סביבתי. פורטרט שידגיש את אונליה, אבל גם את הסביבה. לא הייתי לוקח רק את הפנים שלה, זה לא היה עובד. זווית ועד השני. השתמשתי כמובן בהדשה רחבה, הזווית נראית כמו זווית עליונה, אבל בעצם היא הזווית שלי, היא יושבת, אני עומד, בגלל השימוש בהדשה הרחבה, 24, זה נראה ככה קצת אין דג, אבל זה לא, זה ככה הגובה שלי, המטרה הייתה באמת להקטין אותה, שתראה קטנה, אוקיי? צבע. הצבע בתמונה הזאת הוא מאוד מאוד חשוב, הצבע האדום, הוא צבע של חיים, של תשוקה לחיים, תראו למשל את אונליה, אז נכון, מצד אחד היא מאוד מאוד מבוגרת, אבל מצד שני, מאופרת, אצילית, יפה, הזכירה לי נורא את סבתא שלי, יושבת רגל על רגל. תראו את ההגבלה, מעולם לא ראיתי את אונליה לא בשמלה פרחונית, תראו את ההגבלה בין אונליה לרצפה, וזה מה שהיה חשוב לי להעביר. דבר נוסף שהשתמשתי בו זה המסגור, אוקיי? המסגרת שיש, שאפשרה לי להדגיש את אונליה מצד אחד,
אבל גם לכלוא אותה. החדר הזה החשוך מאחוריה נראה כמו איזה פה שעוד שנייה הולך ולבלוע אותה. הרגע הוא הדבר האחרון שאני חושב עליו. זאת אומרת, אחרי שחשבתי על הקומפוזיציה ועיצוב הפריים והזווית והדשה, אני שואל את השאלה האחרונה, והיא מה הרגע שאני רוצה להקפיא מתוך שרשרת הרגעים. הרגע שאתם רואים פה זה הרגע הקסום הזה, שעונה לי כל פעם שמישהו עבר בדלת, הסתכלה. זה יכול להיות חתול, או ילד שהולך לבית ספר, או כל דבר שקרה, כל פעם הסתכלה. מצד שמאל שלה הייתה טלוויזיה, היא כל הזמן הסתכלה בטלוויזיה, אבל כל מה שעבר מישהו, הפנתה אליו את המבט. ואפשרה לי לא רק ליהנות מהאור הזה שפתאום פגע לה בפנים, כי הדלת, האור הגיע מהדלת, אלא גם ליהנות מהמבט הזה של הכמיהה. וזה העניין. אתם מבינים? יש פה הקפאת מציאות, הרי עונה לי, הסתכלה כל הזמן בטלוויזיה, ומדי פעם הפנתה את הראש ימינה, אבל בגלל שהצילום הזה הוא כפור, זה אפשר לי להעביר את הסיפור כפי שאני ראיתי ורציתי. בוא נסתכל על התמונה הזאת, אחד הפורטרטים הראשונים שצילמתי, צילמתי אותו לפני 11 שנה באיסטנבול, ואני רואה את הגברת הזאת הולכת עם שני ילדים לבד, שזה כבר דבר לא טריוויאלי באיסטנבול, ואני מבקש לצלם אותה והיא מסרבת. ואז אני שואל אותה אם זה בסדר שאני אצלם את הילדים והיא מסכימה, ואני מצלם את הילדים, ואני מראה לה את התמונות על המצלמה, ובשלב מסוים הילדים מחבקים אותה, אז אני מצלם אותה ואת הילדים, והיא אומרת לי, אתה יודע מה, זו תמונה יפה, אתה יכול לשלוח לי אותה? אני אומר לה, בוודאי, אני שולף את העט והפנקס שלי, ונותן לה. והרגע שאתם רואים פה הוא הרגע שבו היא רושמת את הכתובת שלה. זה הרגע שאתם רואים פה, רגע, אנחנו עוד שנייה נהיים חברי עט לנצח. אבל מה שאני רציתי להעביר לצופת, את מה שאני הרגשתי, שפגשתי אותה אישה חזקה, בלבוסטה, שאפילו קצת הפחידה אותי, והשתמשתי בכלי הקומפוזיציה כדי לנסות להעביר את זה. אז קודם כל, בניגוד לתמונה שראינו קודם, הגודל שלה בפריים הוא מאוד מאוד, היא מאוד מרכזית בפריים. הקומפוזיציה היא מרכזית, זאת אומרת, זה לא כמו שראינו קודם קומפוזיציית שלישים, אפשר לומר שיש פה שלישים ברקע, בירוק מול הוורוד, אבל זה שולי, היא תופסת את מרכז הפריים, היא החלק הכי גדול, היא מצולמת, בניגוד לאונלי, היא מצולמת מלמטה, ככה, בזווית מאוד מאוד מרשימה. התאורה לא שלטתי בה, אבל כמובן שהייתה לטובתי, התאורה הדרמטית הזאת על הפנים שלה, והרגע. עכשיו, יש מה שנקרא בצילום גם אפי-אקסידנט. מה זה אומר אפי-אקסידנט? דברים שאתה לא תכננת, לא שלטת בהם, אבל קרו, כמו למשל הסיגריה, כן, אני לא תומך בישון בכלל, אבל בתמונה הזאת זה ישב טוב. אוקיי, טוב, בגלל שהזמן שלנו קצר, אז אתם יודעים, אני אספיק את זה, ואז נעבור לפרק הבא. אתם יודעים, אנחנו הצלמים עושים לכם משהו שהוא לא כל כך הוגן. מה זה לא הוגן? אנחנו מראים לכם רק את התמונה הסופית. אנחנו רק מראים לכם את הקסם. טדה! אבל הקסם קדמה הרבה הרבה הכנה מראש. ולא תמיד, התמונה הראשונה היא התמונה הקולה. אני רוצה לעשות עכשיו משהו שלא הרבה פעמים. אם אנחנו עושים הצלם. אנחנו רואים פה את הסיפור, הרגש הוא... הוא ברור לחלוטין, את לחזור. אוקיי, אז אני אחזור על דבריי. תמונה שצילמתי בסנטי ספיריטוס בקובה, וזה הקליק הראשון. הסיפור אני מניח די ברור, אותה אישה מבוגרת בבדידותה, כמו שאמרתי בתחילת המפגש שלנו, הנושא של זקנה ובדידות זה דבר שאני מרבה לעסוק בו בעבודות שלי, ועיצוב הפריים די פשוט, די פשטני, כן, ניסיתי לחבר בין האישה לפרצופים האלה של הילדים, שלא כך הבנתי מה הם עושים שם, זה היה פרסומת ליוניצף. אבל פתאום נכנסה הבת שלה. בקובלה אין כמעט בתי אבות, המבוגרים נשארים בבית, שזה נפלא עבורם, אבל פחות נפלא לדור הצעיר שצריך לסעוד אותם. גם בפריים הזה, הגיבורה שלנו היא האישה המבוגרת. הגיבורה המשנית היא הילדה. אבל פתאום הסתכלתי על הפנים של הילדה, וראיתי את העייפות שלה, ואת העצבות שלה, ואת הכאב שלה, והחלטתי לשנות את הקומפוזיציה לחלוטין, החלטתי להפוך אותה לגיבורה הראשית, ואם אנחנו רואים פתאום שהפריים השתנה לחלוטין, פתאום ההזדהות הרגשית היא דווקא איתה, וכמו שאמרתי, הדבר האחרון שמחכים לו, זה הרגע, וזה הרגע שהחלטתי לתפוס, הרגע הזה של הדאגה. התמונה כמובן לא מבוימת, זה לחכות לרגע, אבל לדעת לאיזה רגע אתה מחכה. אז התמונה הזאת בעצם מוכיחה לנו שהתמונה היא תהליך, זה אבולוציה. כן, בגלל זה אני קורא לזה אבולוציה של הפריים. היא לא, תצליחו לי שאני מדלג, היא לא זבנג וגמרנו. עכשיו, תמיד שאני מראה את זה, שואלים אותי, תגיד, אבל עודד, איפה המקום לתפיסת הרגע? עם כל כך הרבה תכנונים ותוכניות לחשוב על הקומפוזיציה הזווית, העדשה, עומק השדה, הרגע, המבט,
הבן אדם שאני מצלם כבר ימות מזקנה, לא עם כל כך, איפה התפיסת רגע? אז כמו שאמרתי קודם, תפיסת רגע זה משהו שצריך לנבא. הצופה רוצה לקבל את התמונה פרפקט, כמו ציור, הוא לא יהיה מוכן לקבל שיש עמוד בקצה, שיש משהו שלא מתאים, הוא רוצה לקבל את הכל בהרמוניה, ולכן הכל עליכם, הכל, הזווית ההדשה, עומק השדה, הצבע, החיתוך, הפוקוס, הכל עליכם. עכשיו, איך חושבים על כל הדברים האלה? ותוך כדי מצלמים, טיפ אחד ממני, פחות ציוד. פחות ציוד. אם יהיה לכם פחות ציוד לתפעל, אם תאפשרו לעצמכם לצלם גם באוטומט, אוי ובוי, אתם תוכלו להיות פנויים לדבר היחיד שהמצלמה והציוד הכי מתורכם לא יודע לעשות, וזה קומפוזיציה. המצלמה לא יודעת לחבר בין פנים של מצולם לרגש, היא לא יודעת לעשות את זה. אז תעשו מה שאתם רוצים, צלמו בידני, צלמו באוטומט, צלמו בטלפון, העיקר, תעבירו סיפור. דבר ש... השאלה הנוספת ששואלים אותי זה איך אני מתייחס לאינטואיציה, הרי הגישה שאני מציג פה היא מאוד, היא רגשית, אבל היא מאוד לוגית, היא שאלה של שאלה, של חקירה, של שאלות, איפה המקום לאינטואיציה, לעשייה מהבטן? מה שאני אומר לגבי אינטואיציה, אם זה עובד לכם, תמשיכו. כן, אם תשאלו את פיקאסו, תגיד, למה עשית את מה שעשית? הוא לא ידע להגיד, כן, אבל הוא פיקאסו. אבל אם אתם מרגישים שאתם מצלמים ולא מצליחים להעביר לצופים את מה שהרגשתם, לא מקבלים את הפידבק שרציתם, זה הרגע להתייחס לקומפוזיציה. זהו, טוב, וואו, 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 שאלות. שאלות, שדבר הבא, שאלות. אוקיי, בסדר גמור. אראלה שואלת, האם אתה מביים את התמונות שלך? אז השאלה היא, מה זה מביים? אז כמו שאמרתי, המצולמים כולם יודעים שאני מצלם אותם, אני לוחץ להם את היד, אני מחייך, הם יודעים שאני שם. האם אני אומר להם מה לעשות? בדרך כלל לא. מסיבה פשוטה, משתי סיבות. אחת, אני בדרך כלל אני לא דובר את השפה שלהם, בוודאי לא באופן שיכול לאפשרי לביים אותם. שתיים, מניסיוני, אני מאמין שאם אתה מביים מישהו שהוא לא שחקן או דוגמן, זה תמיד ייראה לא טוב, זה תמיד ייראה לא טבעי. ולכן, מה שאני עושה, זה אני מחכה לרגע שבו מה שאני רוצה יקרה. אני שואל את עצמי, לאיזה רגע אני מחכה? ופשוט מחכה לו שיקרה, בדיוק כמו שקרה עם מונליה. היא כל הזמן הסתכלה לטלוויזיה. אבל אני ידעתי שאני מחכה לרגע שיעבור מישהו, וברגע שזה קרה, הקפאתי את המציאות. אז זה מה שאני עושה. אני חושב שלביים מצולמים, אתה צריך להיות מאסטר. במאי מאסטר, והם צריכים להיות שחקנים מאסטר כדי לעשות את זה. זהו. אגב, הדבר הכי מפגר שאפשר להגיד למצולם זה תראה טבעי. כן, זה דבר שממש לא מומלץ לעשות. ענת שואלת, האם אני משתמש לעתים בחצובה? אז התשובה היא לא. אני לא משתמש בחצובה, אני משתמש בחצובה רק כאשר אני מצלם או בלילה, קרי חשיפות ארוכות, או נופים, ואז אני צריך עומק שדה עמוק וצמצם סגור, אני לא עושה לא את זה ולא את זה בדרך כלל, אז אני בדרך כלל לא משתמש בחצובה. זהו, אני מקווה שעניתי לך על השאלה. זהו, אם יש עוד שאלות, אז זה הזמן לשאול, אתם מוזמנים לעשות את זה. אוקיי, דוקי. טוב, אז אנחנו עוברים לוואי, ממש אין לנו הרבה זמן, אז אנחנו נעשה את זה זריז. השראה. אני הולך להראות לכם את הדבר שהוא מבחינתי הדבר הכי חשוב, הכי משפיע, הדבר שהכי שינה מבחינתי את הקריירה שלי ואת העבודה שלי, והוא, לא תאמינו, השראה מהעבודות שלכם. אז כמו שאמרתי, אני לעולם לא למדתי צילום סטילס באופן אחד, אבל למדתי עם ספור הצלמים שעקבתי אחריהם. אני אחזור על המשפט האחרון בגלל האינטרנט, מעולם לא למדתי צילום סטילס באופן ממוסד, אבל למדתי מגיל מאוד צעיר מהספרים, מהצלמים והצלמות שאהבתי לעקוב אחריהם ולנתח את העבודות שלהם. יש ספר שאני מאוד אוהב שנקרא Still I Can Artist, אוסטין קליון כתב ספר שנקרא Still I Can Artist, והוא כותב שאם אתה גונב מצלם אחד אתה מעתיקן, אבל אם אתה גונב מעשרה זה שלך, ואני מאוד מאמין בזה. מה שאני יכול להראות לכם עכשיו, לסיום אני יכול להראות לכם שני צלמים שהרצתי בתקופות שונות של חיי, ולהראות לכם איך העבודות שלהם נכנסו לתוך העבודה שלי. ובזה נסיים. יאללה, אז בואו נצלול, אז הצלם הראשון, כולכם מכירים, סיב מקרי, אין ילד שנולד בשנות ה-80 ולא הריץ אותו, אני בטוח שגם לפני. אז יאללה, בואו נתחיל. שלב ראשון בהשראה הצילומית הוא חיקוי. בלי להתבייש ובלי להסתתר. אני חיכיתי, ניסיתי לחכות את סטיב מקרי. מה שאני אראה לכם זה את התמונה שלו מצד שמאל ואת התמונה שלי מצד ימין. אני לא בא להשוות ביניהם,
הוא עשה את זה 15 שנה לפניי, טוב פי 200, אני רק בא להראות לכם שבלי להתבייש, חיכיתי אותו. אז יאללה, אז בואו נתחיל, שלא משמאל, שלי מימין. שלא משמאל, שלי מימין. שלא משמאל, שלי מימין. מוכר לכם הרגע הזה? ראינו אותו קודם. לולא הייתי נחשף לתמונה הזו של סטיב מקרי, לא הייתי מצלם את התמונה למטה. למה? כי להיחשף לעבודות של אחרים, זה להכניס לתוך הראש שלך ספרייה של דימויים. זה העניין, וככל שאתה רואה יותר עבודות, הספרייה שלך יותר עשירה. למה אנחנו צריכים לחכות ולהעתיק? כי כאשר אנחנו מעתיקים, אנחנו לומדים. בואו אני אספר לכם מה למדתי מסטיב מקרי. אז כמו שאמרתי לכם, אף פעם לא עשיתי קורס צילום, קורס יסודות, אבל מי שלימד אותי את קורס היסודות היה סטיב מקרי. הנה העבודות שלו. סטיב מקרי הוא אמן בחוקי הקומפוזיציה, אמן בחוקי האסתטיקה. אני לא ידעתי, היום אני יודע להגיד שהוא מחלק את העבודות שלו לקומפוזיציית שלישים, אני מניח שזה מוכר לכם, אבל אז לא ידעתי. אבל שמתי לב שהוא כל הזמן שם את הנושא שלו באחת מנקודות המפגש האלה של הפריים. ומה שעשיתי, חיכיתי אותו. התחלתי ליישם את זה בעבודות שלי. עוד דבר שלמדתי מסטיב מקרי, וזה דבר שהדהים אותי בשנים הראשונות שצילמתי, הדיוק שלו, הדיוק, אין דבר מיותר, אין שקית שנכנסת, אין בן אדם ברקע, מדויק כמו ציור, והתחלתי לשאוף לדיוק. הנה העבודה שלי. אתם יודעים, תלמיד בצילום, הדבר הראשון שהוא רוצה שהתמונה תצא חדה, הדבר השני שהוא רוצה שיהיה מדויק, שיהיה נקי. וזה מה שעשיתי. הנה עוד עבודה של סטיב מקרי, היום אני יודע להגיד שנקרא קומפוזיציה מתכנסת, כל הקווים הולכים לנקודת מגוז, אז לא ידעתי איך זה נקרא, אבל הבנתי שאם אני אשתמש בקווים, אני אוכל להעמיק את התמונה, לעשות לעומק, אז הנה, יכלתי, עשיתי את זה גם בעבודה שלי. סטיב מקרי לימד אותי שימוש בצבעים משלימים, תראו את התמונות הצבעוניות האלה שלו, איך הן צבעוניות כל כך? כי הוא משלב צבעים משלימים, או צבעים מנוגדים, הירוק והאדום, הסגול והצהוב, הכחול והכתום. לא ידעתי את התיאוריה האופטית הזאת שנקרא צבעים משלימים, אבל שמתי לב שהוא כל זה משלב צבעים, והתחלתי ליישם את זה. אז הנה אני משלב כחול וצהוב, אדום וירוק, ציין וכתום, הנה עבודה קצת יותר מאוחרת, וזה מה שלמדתי ממנו. מה עוד למדתי ממנו? אני יכול להעביר על זה קורס שלם, אין לנו זמן לזה, שימוש באור טבעי. אני מסתכל על העמודות שלו ושואל, מאיפה האור הגיע? מאיפה האור הגיע? מאיפה הוא הגיע? אוקיי, הוא הגיע מצד שמאל, זה ברור, אבל מאיזה זווית? אוקיי, אם האור היה מגיע מזווית של 90 מעלות, היינו רואים חצי-חצי. אם האור היה מגיע מזווית של 45 מעלות, אז היינו רואים את מה שאנחנו רואים כאן. והתחלתי ליישם את זה בעבודות שלי. התחלתי להביא את מקור האור בזווית של 45 מעלות, מבלי לדעת בכלל שזה טכניקה תאורה, שנקראת משולש רמברנט, שיוצרת עומק מדהים לפנים. כל מה שרציתי לעשות זה לחכות את סטיב מקרי, ותראו כמה למדתי פשוט מחיקוי. אז זה היה מורה ראשון, אהבה ראשונה. אבל אחרי כמה שנים, אחרי שקניתי את כל הספרים שלו, העבודות שלו, אל תגלו לו, התחילו קצת לשעמם אותי. למה? כי הם לא השאירו לי מקום למחשבה, הם לא השאירו לי מקום לדמיון. הם היו נורא ברורות לי, נורא יפות לי, אבל זה לא הספיק לי. רציתי גם מקום לדמיין. והמורה הבא שלי היה מורה אחר לחלוטין. תראו איזה שינוי אנחנו הולכים לעשות, הרב. ג'וזף קודלקה. אנחנו כבר רואים את השינוי האדיר, ועזבו את השימוש בשחור לבן לעומת צבע, אלא הנושא. ג'וזף קודלקה, עבודות אצלו מאוד קודרות, מאוד חידתיות, נותנות לך מקום מה יש פה? יש פה חבור דברים משתינים, אבל הקומפוזיציה היא כזאת שהיא מאפנטת. שלב ראשון, חיקוי, אבל אנחנו לא זורקים לזבל את מה שלמדתי מסטיב מקרי. זה עכשיו הולך להיות שילוב. הנה עבודה של קודלקה מהפרויקט האיקוני שלו, הצוענים באירופה. ואנחנו רואים פה אדם, ועכשיו זה הפרשנות שלי לתמונה, שמציג לראווה את העבר, כנראה את העבר שלו, הפורטרט שלו, איזה מדליה סוציאליסטית שהוא קיבל. כשצילמתי את דלפין בקובה, התמונה הזאת של ג'וזף קודלקה הייתה לי בראש. זה אותו הדבר בדיוק, אדם שנמצא בתוך בועה סוציאליסטית, בועה של העבר, אבל שימו לב, לא חיכיתי את קודלקה במדויק. למה? כי לא זרקתי לזבל את מה שלמדתי מסטיב מקרי. קודלקה משתמש פה בעדשה רחבה, זווית תחתונה, מאוד מעוות, שחור לבן, אצלי שלישים, צבעים משלימים. זאת אומרת שילוב.
הנה עוד תמונה. ג'וזף קודל קשור מפרויקט הצוענים, משתמש במראה כדי להעביר שתי התרחשויות בו זמנית. לקחתי את זה והבאתי את זה לעבודות שלי, למה שמעניין אותי. מה למדתי מג'וזף קודלקה? מג'וזף קודלקה למדתי את הדבר החשוב ביותר שלמדתי על צילום. וזה להשאיר מקום לצופה לדמיין. את התמונה הזאת זה התמונה שאני אחלוף בעולם, בבית. למה אני אוהב אותה? כי אני יכול להמציא עליה המון המון סיפורים. מה יש פה? יש פה אדם שמחכה לאהובתו שמגיע, יש פה אדם ששולח את הבן שלו למלחמה, יש פה מהגר שמחכה להגר, יש פה מהגר שהגר לפני 20 שנה, אבל כל אם הוא מגיע לחוף ומסתכל על הספינות שחולפות. עכשיו, אם הייתי רואה את התמונה הזאת בתקופה שאהבתי את מקר, הייתי אומר, מה זה השיעמום הזה? כי זה לא מרשים כמו העבודות של מקרי, אבל התמונה הזאת לוקחת אותי לכל כך הרבה מחוזות רגשיים, וזה מה שניסיתי לעשות בתמונות שלי. להתחיל ליצור תמונות שהן לא רק סימן קריאה, אלא סימן שאלה. סימן שאלה. תמונה שיש תלמידים שלי שרואים את התמונה הזאת ואומרים, וואו, איזה יופי, אהבה מנצחת הכל, ויש תלמידים שאומרים, מי מגדל ילדים בעולם כל כך נורא. וזה מה שלמדתי מקודלקה. לא לפחד לגעת בנושאים רגשיים, לא לפחד לגעת בנושאים אפלים, עצמי בפרונט. לא לפחד להשאיר גם קצת מקום לצופה, לדמיין. זהו חברים, וואו, היה לנו עוד הרבה להספיק, אבל צריך להשאיר גם משהו לפעם הבאה, אז אני ממש ממש מודה לכם שהצטרפתם אליי. זו ההזדמנות האחרונה להיום לשאול שאלות. תודה לך לימור על המחמאה. אז זהו, אז אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים או לכתוב, או איך לא אמרתם לי שיש לי קרבולת? כל ההוצאה, נסדר. אוקיי, אז אתם מוזמנים או לפתוח מיקרופונים, או לכתוב בצ'אט, אני אקח עוד שלוק מים, שיאפשר לכם לשאול שאלות. אפשר לשאול? בקלות. אני רציתי לשמוע קצת יותר למה אתה מתכוון כשאתה אומר צבעים משלימים. אוקיי, אז אני אחזור על זה. איך אתה ממש, יוצר ממש אותם? אוקיי, אני אחזור על זה. אני מצטער שקצת מיהרתי את החלק הזה, פשוט השעון הכתיב לנו. אז תראי, צבעים משלימים, תסתכלי רגע על גלגל הצבעים, זה תיאוריה אופטית, זה לא משהו רגשי, אלא משהו אופטי. צבעים משלימים או צבעים מנוגדים הם צבעים שנמצאים זה מול זה על גלגל הצבעים. מרק שגל, שהיה צייר נפלא, אמר, אם אתה שם צבעים שהם דומים אחד ליד השני, כחול בהיר עם כחול כהה, הם יהיו חברים. אבל אם אתה שם צבעים משלימים, הם יהיו מאהבים. וזה מה שהם עושים. צבעים משלימים ששמים אותם ביחד יוצרים עוצמה, יוצרים ניגוד. אני אתן אנלוגיה מעידן, מעולם אחר. אם אי פעם הכנת עוגיות, נגיד עוגיות שוקולד צ'יפס, צריך לשים בהם קורט מלח. למה? זה מחזק את המתוק. אותו הדבר קורה פה. כשאנחנו שמים שני צבעים מנוגדים, הם מחזקים אחד השני, והתמונה נראית פתאום אולטרה צבעונית. אז זה מה שעשה סטיב מקרי, זה מה שוון גוך עשה, כל העבודות שלו כמעט זה צבעים משלימים, וזה גם מה שאני עושה פה. אוי ואבוי להגיד אותו, אבל זה מה שאני עושה פה. בעצם, התמונות נראות, זה נראה, תמידים שואלים אותי איך ערכתי את התמונה הזאת, כן? שהיא נראית נורא צבעונית, זה לא העריכה, אלא השילוב שיש פה את האדום והירוק ביחד, והם מחזקים אחד את השני. זהו, אז אני מקווה שעניתי לך על השאלה. כלומר, אתה לגמרי לא עורך, למשל, מוסיף לצבע שאתה רוצה להבליט? אז כמו שאמרתי קודם, אני די גרוע בעריכה, מה שאני כן מאפשר לעצמי לעשות, זה את הדברים הפשוטים, הדברים שאפשר לעשות בחדר חושך של פעם, brightness, contrast, color band, סטורציה, עכשיו נגיד את זה בעברית, רוויית הצבע, לחזק את הצבע, לעשות שחור לבן, לעשות איזון צבע אחר, אבל אני לא עורך גרפי, זאת אומרת, אני לא מזיז דברים, לא מוריד דברים, פשוט כי אני לא כל כך טוב בזה. זהו, שאלות נוספות. בכיף חבר'ה, בכיף. אתם מוזמנים לעקוב אחריי, אלה הפרטים שלי מוזמנים גם לשלוח לי עוד שאלות, אם יתחשק לכם. זהו, אז תודה רבה חברים, תשמרו על עצמכם, תהיו בריאים, אני מקווה שניפגש שוב בקרוב. זהו, יאללה, תודה רבה, ביי. תודה רבה, דד. בכיף, ביי ביי. ביי. תודה.